קוראים לי נעמי. אני בת 26, אחות בכורה לשתי אחיות. גדלתי בנווה שלום, גובה ומשקל לא ידועים. אז מה את עושה עכשיו? ואיפה את גרה? מה את לומדת? מה זאת אומרת? השנה את התשובות לכל השאלות הפשוטות האלה התחלתי ב... תראי, זה מורכב, זה תלוי. אני גרה פה, אבל עובדת שם. אני לומדת מחול, אבל חופרת בריכות ומנגרת הציצים לכובע נזיר שפרח נורא יפה השנה. אני פעילה פוליטית, אבל גם נושמת מדבר במקום הכי רחוק מפוליטיקה. ואני רוקדת בין העיר למדבר ובין הפגנות להרצאות, לפליטים לשטחים, לשינה אצל חברות ואריזת תיקים. ובין לבין. קוראים לי דלי. יש לי רק תמונה אחת מהילדות, בה אני נמצאת בבגדי ריקוד. אני נראית ממש סובלת בתמונה הזאת. אני זוכרת את הסיטואציה בדיוק בה היא צולמה. למרות שאולי הזיכרון הגיע אליי מעצם קיומה של התמונה. בכל אופן, עברו מאז המון שנים, וכבר שכחתי ממש מה זה ללבוש בגד גוף. I feel like I'm always looking for answers of other people's questions. I have no questions. I'm happy. I mean, I stopped asking questions, and look where it took me. Like this? I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky. Over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. I sing la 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 la. אני לא רוצה להיות רקדנית. או שחקנית. אני לא רוצה לרוץ לחזרות, ואני לא רוצה עוד במה. תמיד הופעתי, תמיד רקדתי ושיחקתי, למדתי טקסטים, תנועות, הכרתי במות. תמיד היה לי במאי שאמר לי בדיוק איפה לעמוד. היה לי כוריאוגרף שאמר לי איזה תנועה לעשות, היה לי טקסט ללמוד. זה לא מה שאני רוצה. אני לא יודעת מה אני כן רוצה, ואני לא מכירה עדיין דברים אחרים. היום אני מופיעה על הבמה פעם ראשונה אני. עושה חזרות בשבילי, על הריקוד שלי, ומופיעה בלי טקסט או כוריאוגרף. היום אני בלי הדמות שלי. היום אני אני על הבמה. התצלום של הגב שלי, עזוי, בלגן, לא במקום, מפתיע, מפחיד, עקום. אז איך אני רואה את עצמי? כפופה, לא סימטרית, בליטה בגב, מפריע לי, מוריד לי את הביטחון, מקשה עליי, חלק מאוד גדול ממני. אחת הסיבות העיקריות שבגללה אני רוקדת, המגבלה שלי. כשאני רוקדת, אני מרגישה שאני נרפאת כל פעם מחדש. אני יכולה לבטא את עצמי דרך הריקוד. היום, דבר ראשון, היום הולדת של שני. שני ולילי, פותחו ב... ריקוד צורם. מחרוזת, ריקודי, צ'ה צ'ה צ'ה. אני נועה. אני רקדנית.
עוד הפעם. אני רקדנית. רק רציתי לבדוק איך זה מרגיש בגוף להגיד את זה. רק רציתי לבדוק איך זה מרגיש בגוף לרקוד. והרבה. בשביל זה באתי לכאן. וזה מרגיש, הריקוד. הוא גורם לי להרגיש כל כך הרבה דברים. יום אחד אני מרגישה שיכולה לעשות הכל, אפילו לעוף. ויום אחר אני בחוויית כישלון. שום דבר לא עובד. ויש ימים שאני כמו מאוהבת, וימים שאני עצבנית. ימים שבא לי לרקוד לבד, וימים שמעדיפה בקבוצה. ויש גם ימים שבכלל לא בא לי לרקוד. ואז קיימת המסגרת, שמכריחה אותי להתמודד עם כל מה שעולה. להמשיך לרקוד, לחפש את הדרך שלי לתת לדברים לעבור דרך הגוף. אולי אני לא רקדנית, אולי אני פשוט רוקדת. Let's dance. קוראים לי חמוטל. לפני כמה שנים הבנתי שכדי לפגוש את החיים שלי, אני צריכה לצאת לטבע. אז יצאתי. היה לי מלון אינסוף כוכבים ואת המיטה הכי נוחה בעולם, האדמה. הייתי בחופש מוחלט, ולאט לאט הפכתי לרוח. עד שלא הייתה יותר אני. הייתי אוויר. ומאז אני בחיפוש אחרי האדמה. וככה הגעתי לכאן. קוראים לי גאיה. נולדתי בירושלים בתחילת החורף. אחרי 10 חודשים ההורים שלי נפרדו, ואני ואמא ירדנו לדרום להקים קיבוץ. אבא שלי היה בא כל שבועיים לבקר, ואני הייתי נוסעת אליו בחופשים. למדתי עד כיתה ט' בכיתה של 5 ילדים, בבית ספר של פחות מ-30 ילדים. הייתי הכי זייפנית מכולם, ובכל זאת הכי אהבתי לשיר וגם לרקוד, עד היום. שני ההורים שלי מצאו בני זוג חדשים. סניתי את זה וכעסתי עליהם. עד שהבנתי שאם אני רוצה אחים, כדאי לי להתחיל להתפייס עם העובדה שהם כבר לא יהיו ביחד. זכיתי להיות אחות גדולה ומאושרת לשלושה אחים ואחות, ולקבל עוד שני הורים, מלבד אמא ואבא, ועוד המון בקיבוץ שטוענים לכתר, ועוד כל המשפחה המורחבת, הביולוגית והקיבוצית, והמון חברים, כל כך הרבה אהבה. אז איך היום אני יוצאת למסע שלי, ולומדת להישאר תמימה ופתוחה, אבל לא שבירה, לדעת איפה אני צריכה להיסגר, ואיפה להיפתח, ולתת לכל האהבה הזאת לזרום החוצה ממני. רגע, את מתביית, לא רוצה להגיד לי שחצי שהבנות שלך ירקדו? קוראים לי שיילי. ההורים שלי חשבו שהם המציאו את השם הזה, כי זה שילוב של האותיות שלהם, שימון וליאורה. אמא שלי רצתה שאני אבלד 3 ימים לפני שבאמת נולדתי, שזה בעצם ט"ו באב. אבל הרופא נתן לה תאריך, ואני הקשבתי לו. אמא שלי אומרת שתמיד הלכתי לפי הספר, שהתחלתי לזחול לפי הספר, שהתחלתי לדבר וללכת לפי הספר. אפילו את המחלה הכי מרדנית שחליתי בה, אמא שלי אמרה שעניתי על כל הקריטריונים בספר. היי, hey, אמא. אהלן. אמא, תגידי, את זוכרת את הבגד גוף האדום שלך? כן, בטח. אז נמאס לי ללכת לפי הספר, ונמאס לי לעשות את מה שכולם מצפים ממני ולרצות את כולם. החלטתי לעזוב את כל מה שיש לי ולהגשים את החלום לרקוד. משהו שלא קראתי באף ספר קודם. ורצית לחזור לרקוד? חשבת על זה ששמרת על הבגד, הבגד גוף שלך? אולי גם שמרתי את זה לילדים, לבנות שלי. רצית שהבת שלך תרקוד, אמא? אולי נמצא אותו ממש מהר, או שאני צריך ללכת לסבתא. כן, יכול. טוב, אמא, איך הגענו לזה שאני מסדרת את הארון שלי עכשיו, תגידו? תסתכלי. נראה לי שיש לי חתול על המדף. איזה חמוד.